יש דילה? תגידו לי אם יש דילה. אין דילה, תודה. יופי שאין דילה. שלום לכם. שלום לכם! שלום לכם. לייב של בוקר, כן. כן, זהו, כן, זהו. זה גן השקמים. היו גם כאלה. בוקר טוב, היום האחרון? לא, איזה יום האחרון? יום האחרון יום חמישי הבא, מה אתה גנוב? היום אני מסיים ואז נשאר עוד חמישה ימים אחרונים. ראשון עד חמישי הבא. לייב של רזי ברקאי, בוקר טוב. מה בוער? כל בוקר 7-9, צוות כיתת כוללות עם שחר של הצל. יצאו לרחובות תל אביב לבוקר, אזרחים הודיעו שהם לא יוצאים מהבתים. כי מסתובבים אנשים שנראים חשודים ברחובות עם נשקים. חלמת עליי היום? נו, והתעוררת עם קרי לילה? כפרה? אתה חייב להוציא עוד שיר בסגנון של אין קדוש בכנען, בקרוב. אתה מכיר את זה שאתה אומר, יופי, אני אסיים את העבודות שירות, ואז אני אעשה המון דברים ולא עושה כלום? לא. אלא אתה מכיר את זה, כאילו זה איזו תופעה שכיחה. כולם עושים עבודות שירות, אחי. שמחתי בשבילך, יהודה נו יהודה. מה יהודה נו יהודה? שמחתי בשבילי על מה? אבא שלי קיבל כמה עבודות בזכותך, הוא ביקש ממני להודות לך בכיף, באהבה, למה לא? תצליחו. לא היה לנו ויכוח בשכונה שלי, ויכוח בשכונה שלך על מה? נשבע. חשבתי אתה עם אפוד, ואז קלטתי שזה גופיה. לא, לא, אחי, אני עם אפוד. אני הצטרפתי לכיתת כוננות של הצ... אני ב-Expand the Cells. אתה מכיר את ה-Expand the Cells? סתם הדלקתי אותה שסיימת עבודות שירות. לכו, לכו תניעו את הפוסט שזה השקענו בפוסט על הצל, לכו תניעו. בוא אחי. בואו ניתן להם גם מסוריות, מקושים, כל מיני דברים, שיהיה להם גם נשקים, יעני, אם הם רוצים להיכנס לנו לבית, אז שיעשו מה שהם רוצים. לא יודע, משהו מסריח, כאילו הרשויות גם מעורבות כרגע עם הממשלה באיזה מודיעין, שומעים חפירות מתחת לאדמה, זה שומע, זה מה, מה, מה הולך במדינה הזאת, אני לא מבין. כאילו מוליכים אותנו לאיזה טבח לא מתוכנן, יותר גרוע ממה שהיה. משהו מלחיץ, לא יודע, לא מרגיש בטוח. אתה באמת מאמין שיש בלתי מעורבים בעזרה? ברור. הבלתי מלומדים, אתה גאון. כן, מה אתה רוצה? הם לא למדו כלום. הראיתי לכם אתמול בלייב כמה פוסטים הצל העלה על השירות הצבאי שלו במהלך השנים, וכמה הוא לא עקבי בחרטות שהוא רושם. הרי אתה יודע, אם אתה באמת שירת בצורה מסוימת, אתה תהיה עקבי. אתה לא תשכח מה עשית, ולא תגיד, פה הייתי בנונמם שנה, ואז אתה תגיד, לא, פה השתחררתי מנונמם, ופה אתה תגיד... תקרא לשיר הזה של הצל, אחמד טיבי. בוקר טוב, בוקר טוב. שתפו, שתפו את התמונה שעשיתי, שתפו. אוהד, חייתי. אתה יודע שהילדות שלי מחורות אליך בקטע אחר? כל היום הם שומעות השירים שלך, יש פה הוכחות בלייבים. אם היה לי את הכסף של אהוד ברק, גם אני הייתי בורח. באמת, אם היית אונס ילדים, היית גם בורח, או אם היית שותה אדרנכרום, היית גם בורח, או אם היית באי של ג'פרי אפסטין, היית גם בורח. יש הרבה סיבות לברוח. אם היית ראש ממשלה כושל, יש לך סיבה לברוח. יש לך הרבה סיבות. אתה חושב שצריך להתחיל את שנת הלימודים, למרות שיש אנשים במילואים? מה זה קשור שיש אנשים במילואים? הם לומדים? לא הבנתי. מבין אותך מאוד, מתחילים פתאום רעשים חזקים בלילות, אני רק מפחד שחיזבאללה סתם לא מרדימים אותנו ויפתיעו במנהרה או משהו. תשמע, אם חיזבאללה מפתיעים במנהרה זה כוח רדואן, ואם זה כוח רדואן זה הרבה יותר אלים ממה שראיתם בכפר עזה ובבארי. שם זה היה תושבים, כל מיני אנשים שרצו לאנוס, לנצל את ההזדמנות, לבזוז לזה... וחמאסניקים. פה אם זה חיזבאללה ומנהרות מתחת לאדמה שסביר להניח שבנו במשך שנים, כן? לא לטעות, אז זה כוח רדואן. וכוח רדואן, אלוהים ישמור. לא מעייף אותך שמנסים לשים לך רגל כל פעם? לא, דווקא שומר עליי בכושר, אחי.
מרוב שאני מדלג מעל רגליים שמנסים לשים לי בדרך, קל לי. אני יכול להגיד לך, טלוויזיה לא עסקו לראות מני כלום. לא טלוויזיה, לא תקשורת, לא רדיו. ברגע שהאלבום גם יצא, לא מתכוון לתת רעיונות, אני לא מתכוון לתת כלום. מי שרוצה שיקפוץ לי, ואני אומר לך ברצינות, אני הולך להיות בוטיק בוטיק באלבום הזה, והאלבום הזה הולך לגרום להרבה דיבורים. אז אין בעיה, רק שאף אחד לא יקבל תגובה ממני. תפסו על עצים כל הבני זונות האלה. החיים שלנו. כוונתי לגבי הלימודים באוניברסיטאות, אני לא צריך להתחיל למרות שיש סטודנטים במילואים. כן, מה הקשר? סטודנטים במילואים? סטודנטים במילואים, סבבה. ויש הרבה סטודנטים שלא במילואים, אז הם צריכים לחכות. מה הם ישלימו? עצם זה שנכנסו פועלים פלסטינים לעיר מסוימת והעירייה אומרת לא, אל תדאגו, אז עצרו אותם לניסיון לביצוע לפיגוע טרור, זה כבר אמור להיות נורה אדומה. לא, זה לא. עצם העובדה שהפועלים מבארי והפועלים מכפר עזה הם אלה ששיתפו פעולה ואספו מלם, והם אלה שאמרו למחבלים לאיפה להיכנס ואיפה הנשקיעה ואיפה זה, זה לא היה נורת הזרה. הזרה, אז נראה לך שנורת הזרה פה? עדיף שהם ייכנסו לערים הגדולות כדי שהטבח יהיה יותר גדול ויותר מזעזע. טבח עדיין בעוטף עזה זה כמו טילים בעוטף עזה. זה לא מרשים כמו טילים במרכז, אתה מבין? אז תחשוב מה יהיה עם חדירת מחבלים לאזורים האלה, לאזורי נתניה, לאזורי כפר סבא, לאזורי רעננה, לאזורי ירושלים, לאוז... תחשוב, מודיעין. מה הקטע שאתה יצאת על הילדים שצחקו על... איי, השטן הכי גרוע, טוב אחי. מצחיק אותי לראות שרמוטות פרוצות יורדות על מישהי שעשתה משהו בחיים. אני לא חייב להסכים עם הדעות שלה. אבל זה כמו אנשים שיורדים על חצרונים והם דפרים שעובדים באיזה שטיפת רחובות או לא יודע מה. אתה תירד על בן אדם כמו חצרוני, היית מת להיות כמו, מה לעשות? אנשים שעשו משהו עם עצמם והביאו את עצמם, גם אם אתם לא מסכימים עם הדעה שלהם, הם הרבה יותר ראויים מאנשים שהם כלומניקים. סורי, אני תמיד ירים לבן אדם שלמד משהו והגיע למשהו בזכות עצמו, מאשר לאנשים מורמרים שיושבים כל היום בבית של ההורים שלהם, חיים על ביטוח לאומי ומחפשים איך לקצר את הדרך. אני אגיד לבת שלי, תהיי מרב מיכאלי, מאשר אגיד לבת שלי, תהיי אביבית בר זוהר. אתה יודע למה? כי אביבית בר זוהר אולי בצד שלך בדעות, אבל מבחינת אישה היא כישלון, והשנייה היא הצלחה. אתה מבין? זה ההבדל. הצלחה, מה זאת אומרת? הגיע למשהו בזכות עצמה. גם אם אני לא מסכים עם הדעות שלה, ואני לא מסכים עם הדעות שלה. אבל עדיין. זה כמו שחקן כדורגל, אז אתה לא יודע פועל תל אביב. זה אומר שהחלוץ שלהם לא טוב? מי אתה שתקווה? כי אתה לא אוהב אותם? אותו דבר. אתה לא מסכים עם הדעות שלה, אז היא לא טובה? היא עדיין הגיעה חברת כנסת. עדיף שהבת שלי תגיע למעמדות מאשר שתהיה פרוצה שמחפשת לצאת למואבט. אני מתנצל, אחי. אבל זה למה עדות המזרח נשארים מאחורה. אתם כל היום במלחמות מטומטמות. אתם לא עסוקים בלפתח את עצמכם ולהגיע לאנשהו. אתם עסוקים בלהילחם מלחמות עבור אנשים מדושני עוגן. מבחינת רמת משכל, מה מבחינת רמת משכל? בוא נראה מה היא רשמה. אני לא עוקב אחרי כולכם, אז קשה לי בעיה. מה רשמת מבחינת מנת משכל, כפרה? אני לא רואה. לא רשמת כלום. רון, אתה חושב שרעידת אדמה בטורקיה זה מקרי? לא. לדעתי ההבדל בין חמאס לפלסטינים זה היכולת, מה שהוא שואב, זה תשומת לב מכל שיט, ארגון בצלם, טוב, מה הקטע שאתה יצאת שצחקו על... אומרים שהם מתכננים ב-11 ל-11, הפחיד כל העניין, כן. צל אמר שהיה ב-8200 בגלל הפרסית שלו היה מפרש. כן, כן, כן. על הפרסית שלו. אתה חושב שיש לאזרחי ישראל את החוסן והפטריוטיות שהיו פעם במלחמה? לא. אבל גם ביבי למד, היום הם עסוקים בטיקטוק הפרה, גם ביבי למד ויורדים עליו. יורדים עליו כי הוא חרה בתור ראש ממשלה. בתור ראש ממשלה נכשלת, אבל עדיין אני עדיף שהילד שלי יהיה מלומד ויגיע למעמדות מאשר שיהיה יאיר נתניהו, אתה מבין? חצרוני הוא גאון, פשוט יש לו דעה מפגרת. חצרוני מאוד גאון, נשלח רונוש נשיקה לתור משהו, כי רונוש בחור טוב, אני אוהבת אותו טוב. מבחינת רמת משכל, תהה, לא הבנתי למה רשמת את זה. חזרתי הרבה אחורה, אתה מעדיף את מרב או את אביבית מבחינת מנת משכל? בטח את מרב, אביבית אלק. אחי, שאביבית תהיית לך מנת משכל בלי לרשום את זה עם סמך וקוף, מה שתרצי. תני לאביבית לקרוא פרק של הארי פוטר. בסדר? מתורגם, אם היא יכולה. בסדר? רון, טופ 3 משחקים שראית ב-NBA. 81 קובי נגד טורונטו ב-2007.
שש. יש... קובי ושקיל נגד פורטלנד, משחק 7, סדרת גמר המערב 2000, ומה ניתן עוד איזה משהו פרש. נגד סקרמנטו, משחק 6, 2002. דוקטור לול יצא עליך של החיים בלייב שלו אתמול. עכשיו אני צריך לדעת מי זה בשביל שיהיה אכפת לי, אחי. אני מניח שזה אתה, אתה מנסה לקדם את הלייב שלך או משהו כזה. הנה, אז אני מניח שזה אתה. הבנת איך אני יודע שזהו? יוטיובר שמתחיל להתפרסם. טוב, אחי. אז אתה מחפש להמשיך להתפרסם? טוב. לא, לא, נשבע לך. למה זה אמור לעניין אותי, אחי? אנשים שלא קיימים בספירה שלי, אתה חושב שיהיה אכפת לי? אתה יודע כמה אנשים זורקים את השם שלי בשביל קלאוט? אני לא אבדוק ביוטיוב, אחי, זה לא מעניין אותי. אני מניח שאתה נורא רוצה שאני אתייחס אליך, אבל זה לא יעזור. רון, זה לא מעניין אותי מי זה. למה אני אמור להתעסק במשהו שלא מעניין אותי? זה לא מעניין אותי. מי השם הכי מחופש ביוטיוב? אתה חושב שמעניין אותי, כאילו, מי מדבר? מעריץ גדול שלך, רון, למה ככה? מניח שגם הוא. אתה מכיר את שכונת נאות אפקה בתל אביב? נאות אפקה בתל אביב, כן, בטח. מי מחק את התגובה שלך? אתה או הוא בפוסט של הצל בפייסבוק, את האמת. למה שאני מחוק את הפוסט של עצמי, אני מטומטם. אני אצלם במה? שעמם לי? טוב, אחי. את האמת. יש לך חברים בעיר לוד? לא, למה שיש לי חברים בעיר לוד? אתה מרוצה עד עכשיו מה שצהל עושה בעזה? אני לא יודע מה הוא עושה בעזה, אני לא עוקב אחרי החדשות, אחי. ראית את הסרטון, הוא פשוט חוזר ויעשה הכל בסדר. מה, אלבום שלך יצליח ויהיה אהוב, למה לא תגיע לטלוויזיה? לא רוצה. לא מעוניין. לא אוהב אותם. טלוויזיה לא משלמת כסף, כפרה. לא רשום כלכלית, לא כלכלית, הם לא מבינים בזה. טלוויזיה עושה טובה שהיא בכלל נותנת במה למישהו. וכשהיא נותנת במה זה בחינם. אלא אם כן אתה מנחה או משהו בסגנון הזה, וגם זה לא רוצה לעשות. לא מעוניין. אני יכול לעשות תכנים כבר ברשת בשביל מה? מי צופה בטלוויזיה מרצון? איך אתה מגדיר את עצמך בדת? לא מגדיר. תן טיפים לזוגיות ראשונה. בדור שלכם היום, היא לא תישאר ראשונה, יהיה לכם עוד הרבה. רון, היום זה היום האחרון של תוכנית הבוקר? לא, ביום חמישי הבא זה היום האחרון. שרנו עוד 5 פרקים אחרי היום. שלום לכם! לילה, לילה, לילה. בוקר של המון בדואים בלי פרופיל. מפתיע שמנסים להרים שמות שאף פעם לא שמעתי עליהם. בטלוויזיה ידרשו ממך לסתום את הפה, נכון, מה עם פה מלא? אוטוטו נחזור לתכנים. אז לא טלוויזיה לקבל את ההכרה, אתה מפיץ גם טוב מעבר לביקורת טוב. יש לך פרק ביציאות? מה? גם לך יש פרק ביציאות מתישהו? כן. יציאות שלך, שי וג'וני, כן. מתי אתה מסיים את העבודות שירות? יום חמישי הבא. מה נעשה בלי תוכנית הבוקר של רון? אין מה לעשות. לא, לא נשארתי בבית, אחי. אמרתי לך שאני לא נשאר. הלכת, אתה סתום, אמרתך אני עולה מביא כסף להורי, והלכתי. ישראל עולה ליורו? יש סיכוי, אם הם יהיו פטריוטים עד הסוף. רוצה למצוא בחורה טובה, יש לי תחושה שזה ממש נדיר כיום, כי זה ממש נדיר כיום, אין בחורות טובות. יש פרוצות, הרוב פרוצות. בוקר טוב, בוקר טוב. עוד פעם יצא לך להתבונן ולהגיד לעצמך בראש איזה טיפש הבן אדם הזה, מלא פעמים, כן. זה קורה לי כמעט כל יום. כל יום יושב עם בן אדם שהוא פשוט סתום. כל יום זה מישהו אחר, אבל יש. אנחנו נגד שוויץ, אתה קודם כל נגד קוסובו. עם מי אתה משתתף בפרק של יציאות? עם לוקאץ'. בחורים טובים יש? מה זה בחורים טובים?
לא, אין. כולם מחפשים יצר. אם יש לך כתב, לכי תמצאי בחור טוב, את לא רוצה להתחתן עם חרדים וכאלה, אז לכי תמצאי בחור חילוני שאין לו רשתות חברתיות. אם תמצאי אחד כזה, תחטפי אותו מהר. וביום שהוא יוריד רשתות חברתיות, תברכי ממנו. בסדר? און, אתה ההשראה שלי, אני בטוח, כן? רק חרדיות, אבל בשביל זה צריך להיות חרדי. רון, שוב פעם אני דופק, יופי, כל הכבוד לך, אחי. אתה תצפה במשחק של ישראל? אולי, נראה, נראה. תכלס רון, אין לה זוגיות של העולם החרדי, אני לא יודע, אין לי מושג, לא הייתי חרדי בזוגיות, אז אני לא יודע. הוא בליץ של המפוברקים אחד אחרי השני, תראו איזה יופי. זה נורמלי להיות בלי אינסטגרם וטיק טוק? וואו, זו שאלה מביכה ומטומטמת. ברור שזה נורמלי, זה יותר נורמלי מאשר להיות עם, זה בטוח. אנשים שלא חיו בתקופות הלפני רשתות חברתיות, אתם אין לכם מושג מה זה עולם מושלם באלוהים. שמעת על החייל ששלף את האיבר שלו בפני כמה חיילות שהוא שיקור לפני יום? לא. זה הכי נורמלי להיות בלי אינסטגרם וטיק טוק, נכון? אני לא מפוברק, פשוט הורדתי. כן, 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 כן. אתה דמות? כן, אחי. לא היינו מכירים אותך ללא הרשתות החברתיות. לא נורא. באמת שלא נורא. מתישהו עצרתי והתלהבתי מזה שמישהו מכיר אותי? מה אתה אומר על כתבים שהיו בזמן של הטבח? גם יודעים דברים. אמרתי לכם, עד שאני לא הערתי תשומת הלב שמעולם באף מבצע לא רצו מאולפן חדשות לחדר אטום או לממד. מעולם, ותמיד היה התראות על נווה אילן וירושלים, כל מבצע. עד שלא העלו את זה ולא העליתי את זה בלייבים והדליפו את זה וזה. לא רואה, אני בטוח שכתבי חדשות, גם מה שאלון בן דוד שיצא אז על גיא אוכמן יומיים אחרי, על זה שגיא אוכמן אמר משהו פה מסריע. האנשים האלה משטאפים. ומביאים לנו כל פעם איזה צבי חסקלי לנסות להרגיע אותנו. אבל הם יודעים משהו שלא. מי שמסתכל על העיניים של צבי חסקלי רואה שצבי חסקלי יודע משהו וכואב לו שהוא לא משתף את זה איתנו, אבל... הם יודעים משהו, הם יודעים משהו, החברה האלה. רון, יש לך ICQ? אין לי C. יש לי את כל השאר. שהם לא הולכים ללמד באמצע שידור לממד, הם גם רגועים כאילו המשפחה שלהם מוגנים מבני כל תקיפה, זה מטורף. 11-11 פייקו אמיתי, תשמעי, כל פעם שמפרסמים לך משהו בדרך כלל לא קורה שום דבר, סבבה? זוכרת את נאום נסראללה משבוע שעבר שציפיתם שיקרה משהו? לא יודע, לא הייתי... לא הייתי ישן, כאילו רגוע, וגם לא הייתי מפחד. מה שיהיה, יהיה. בוא נגיד ככה, עצם העובדה שאת יודעת על ה-11-11, אומר שאת יותר מוכנה מאחרים, במידה ויקרה משהו. נחכה ונראה. נראה? מקווה שלא יהיה כלום. אם הבת שלך תרצה לחזור בתשובה, אתה תמנע ממנה? לא. היא בחינוך דתי, למה שאני אמנע ממנה? הנה הזעקות באשדוד.
בסדר, נו, ו... מעדיף שהבן שלך יהיה... ביבי המלומד או לפיד הבליין. שניהם הגיעו להיות בכנסת, שניהם היו ראשי ממשלה, ולא הייתי מעדיף שיהיה אף אחד מהם, אבל לא אכפת לי מה הולך בדרך שמביאה אותו להיות חבר כנסת מבחינת מעמד, לא רוצה שתהיה פה כנסת, כן? אבל לא, לא הייתי מתנגד, נשמה. לא משנה לי מי, השאלה שלך היא לא הגיונית. מה אמור להיות ב-11? ל-11, אומרים שאמור להיות משהו, לא יודע. איזה במבה הכי טעימה, שוש, אבל כבר לא מייצרים אותה. אם היו מייצרים, הייתי רואה ביש חסד, אבל אין, אין שוש. אליט הפסיקו לייצר במבה והם בייסו את כל העולם. יש קונספירציות של חרטה, כל הקונספירטורים אומרים שיהיה כניסת מחבלים להרים במרכז, בסוף חרטה, אף אחד לא יודע כלום. מאיפה אתה יודע שבסוף חרטה? עברת את יום שישי בערב, עוד לא, נכון? התקשורת מכניסה לכם לראש שצריך לקרות משהו, זה בטוח, אבל עדיין לא אומר שלא לא להיות ערניים. אז שאומר, אתה לא מפחד מזרע? לא, אני לא מפחד, אחי. זה למה החבר שלך החליט שהוא רוצה לצאת עליי ביוטיוב? טמבל. במבה פרפר הייתה יותר טובה. שהייתה עם סקיפי בזמנו של תלמה, זה היה חזק, אבל הם כבר הפסיקו לייצר מזמן. רונו מחק לך את התגובה כי לא מצאתי. כן, זה כבר אתמול אמרו לי שהוא מחק. מזל שצילמתי. רונו, אייפון או גלקסי? כרגע יש לי אייפון, אז אייפון. אם היה לי גלקסי, הייתי אומר גלקסי. רשמתי, ואז נראה לך שיש אפשרות כזאת למחבלים להיכנס שוב, ברור. הבמבה עם העטיפה האדומה, כן. בזווית אחרת, אתה מעדיף שהבן שלך יהיה מלומד או הבליין? אין דבר כזה מלומד או בליין, אחי, כי שניהם הגיעו לאותו מקום. זה אומר שאם הבאת את עצמך, זה פחות תהנה בדרך. סורי. פרפרה הייתה מתוקה, כי אבא סקיפי. תן למישהו שלא מפסיק ככה, תן לי טיפ למישהו שלא מפסיק לנסות להוריד לך מול כולם בכל דבר שאתה מצליח. לא הבנתי את השאלה, אחי. תלמד להתנסח. אני מבין שאתה נורא רוצה להיות רונשר וזה, אבל זה... זה הרבה עבודה. הרבה הרבה עבודה לשים קצוץ על הרבה אנשים. בטח כאלה שמתחזים ששאנשים יתייחסו אליהם, זה מגוחך. רון, תגיד איזה קבוצה אתה אוהד ב-NBA? מכיר את אלה שמתחזים לפרופיל מפוברק בשביל לנסות לייצר נרטיב על מישהו שהוא למעשה הם, אבל הם מנסים לצייר את זה כאילו זה לא הם? אז זה. הבנת? כזה פשוט. דני אבדיה נפל חזק עם הקבוצה שלו. אתם יודעים, החולי נפש האלה שיושבים גם על המחשב בדרך כלל עושים לכם לייבים? זה אומר שברגע שהם עושים לכם לייבים על המחשב, הטלפון שלהם פנוי להיות עוד פרופיל. סתם שתבינו את זה. אז איך הם יעודדו את עצמם? הם יפתחו שתי פרופילים מפוברקים, ייכנסו לאותו לייב, אחד מהמחשב ואחד מהטלפון. ואחד יגבה את השני, לא, לא, הוא ממש מוכר, כן, כן, זה. ורק השתיים האלה ידברו על אותו בן אדם. כלב אחד בלייב הזה לא עצר ואמר משהו. למה? בואו. מה אתה אומר על כל הזמרים הצעירים בישראל? מקווה שיהיה להם עתיד. אחרי שאתה רואה ילד בן 16 אתמול יושב עם ציציות והחבר שלו בפרק הראשון של יציאות ואומרים על זה שלא נעים לזיין ולשקע ולעשות סקס במלחמה והוא קופץ, למה אני דווקא מזיין? אתה מבין שהדור הזה מטומטם. הוא כנראה סופר את הדקות שהמלחמה תיגמר כדי לחזור לדריל, לא כי הוא רוצה שהמדינה שלו תנצח. וואי, הוא קנה מכשיר קשר מארצות הברית? טוב, אתה חושב שהאילומינטים מרוצים מהמלחמה? ברור. רונו, שהיית רוצה גלקסי אולטרה S23, כי יש לי גלקסי אולטרה S23 בצבע שחור. אין לנו מחסור בטלפונים בבית, ואני... אין זמרים צעירים, יש זמרים עם פוזות שחיים בסרט, זה נכון. בסדר, אתם נתתם להם את הסרט הזה, כי התלהבתם מהם בהתחלה ברמה כזאת, שהם חשבו שהם יכולים להרים עליכם את האף. מה דעתך על יקיר הבדי? מה, הוא חזר? עכשיו הוא צדיק? מוכר קורסים לאיך לנצח במלחמות, קורסים לכיתת כוננות, NFT של כיתת כוננות. רון, אתה מפחיד, אחי, אני לא נגדך, אני באתי להופעה בתל אביב, מכיר כל שיר שלך, אני לא אחד שבא מיוטיוב. רון, במחילה, שואל אמיתי, אני יודע שאתה אוהד של הלייקרס, זה יותר מעניין אותי איזה קבוצה מעניינת אותך. בוסטון כל שנה, מאז שלברון בלייקרס, הלייקרס לא מעניינים אותי. אתם חגגתי היום שהפסדנו? עוד אמרתי לכם אתמול שאנחנו נפסיד ליוסטון, והפסדנו, כי אנטוני דייביס לא ישחק, זה לא בגלל אנטוני דייביס. בגלל ש... אין לנו קבוצה.
אם לא עושים טרייד על אנטוני דייביס ומביאים את ווצ'וויץ' וזאק לוין, הלייקרס יכולים לפרק את החבילה ולהתחיל עוד פעם ריבילד. אוסטין ריבס הוא בדיחה. בדיחה, בגלל זה אמרתי לכם, תאריכו את החוזה שדני אבדיה קיבל. כי אוסטין ריבס קיבל את אותו חוזה, ושנה שעברה בנו על עברים וגבעות להחתים אותו מחדש. סבבה, והוא קיבל גם 55 מיליון דולר. אז עם כל הכבוד, דני העתיד שלו יותר מזהיר מאוסטין ריבס. מעניין אותך מרוול שיוצא מחר? לא, לא משנה כמה הם ספרו לי על איסטר אגס של אקסמן. אני אראה את זה ביוטיוב ברגע שיצא הסרט, ידליפו את הפוסט קרדיט סין, נדע מה יהיה, זה הכל. בשביל זה, בשביל לראות כתוביות ושלוש שניות סצנה, אני הולך לראות סרט מאפן עם הברי לארסון הגרועה הזאת. אתה צופה בלילה במשחקים? שבא לי. למה שלא תלך לאח הגדול? מה אני אעשה שם? נראה לך בבונים החופשיים? לא יודע, לא מעניין אותי. It is good that you're standing steady against haters, but it is well to also be balanced to yourself and live in peace for a better justice after. I don't know what you mean, but I'm gonna tell you this. I'm gonna stand up for myself every time because all my life people were trying to put me down and and sometimes they succeeded. In the early days of my life, they succeeded. But for the last 15 years, I don't give a fuck about nobody. My life is better. I don't want to put no attention to nobody that I don't care about. And to be more exact with you, I'm going to say, I'm going to be me. Always. And if somebody's trying to put me down, he's going to get my dick in his face. And my dick is heavy. Oh, it's heavy. You're good. I'm too good. I'm the best in the world in what I do. איך אתה מת על לדבר אנגלית? מה הקנאה שלכם? כאילו, אני מנסה להבין את כל האנשים האלה. איך אתה מת על... בלב הם אומרים, הלוואי והיה לי את האנגלית שלו, אבל איך אתה מת על לדבר אנגלית? בן אדם שאל באנגלית, אני ענה באנגלית. בן אדם היה שואל בצרפתית, הייתי עונה בצרפתית. בן אדם היה שואל, תפסיקו לבלבל את הביצים כבר. הכריזו רשמית על טריילר ל-GTA 6. ייי. כל הטלפון שלי מלא, מלא תמונות ושירים שלך. כל הכבוד. למה אתה במתבטא כבד? אוקיי. מבטא כבד? מבטא? יש לי מבטא? מבטא זה שאתה נשמע כמו ישראלי שמדבר אנגלית. כשאתה מדבר אנגלית ואין לך מבטא, אז אין לך מבטא. אתה מדבר תקני. לא, אני לא יכול עם אנשים פה. זה כאילו... מדבר באנגלית כי שאלו אותו וזה המבטא הנכון. עזוב, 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 אחי, לך תסביר לאנשים. אפילו בעברית הם לא מבינים מה הם אומרים. אני נדפק מזה כבר. מי הנשיא הבא של ארצות הברית? לא יודע מה כתוב בתסריט. בטח טראמפ או משהו. אתה יודע צרפתי? ככה, ככה. סוף סוף, איזו מדהים, מדהים. התרגשנו מאוד. שמעתי שאולי שמעת על זה משהו. לא, לא מעניין אותי. אני מת ממך, בכיף. כשהיום הולדת שלי יצא על השביעי לעשירי. לא נורא כפרה. גם אפקטיביים נכנסים ללייב שלך, זה מטורף. נו, מה תעשה? כל אלה שמתים להיות אני ולא מצליחים, אבל רוצים לבוא ולגרום לעצמם להתרוממות רוח מלנסות לרדת עליי, ואז מקבלים בראש, אחי. זה הגמירה היומית שלהם. תן להם. אתה יודע כמה אנשים חולמים להיות רון אשר, אבל לא מסוגלים? זה מטורף. לי הוא לא עשה טוב כפרה, זה עשה לא טוב. בוא תגיד לי מה זה עשה לי טוב. אני הבן אדם שבא והביא את הצפיות פול פול מול מול. אני הבן אדם שהביאו אותו בשביל להניע את הפודקאסט. אז לאן זה הביא אותי? בוא תסביר לי, לא עשיתי את אותו דבר עם פדיקסול? יש לו איזה פרק שעבר אותי? משתי הפרקים שעשיתי אצל פדיקסול? לא, אצל לקאו, יש מישהו שעבר אותי? לא, יש... אחי, די, באמת. במיוזיק ביזנס אל מישהו שעבר אותי. זה עשה לי טוב? זה לא יכול לעשות לי טוב, אחי. לא קיבלתי מזה כלום. שום דבר.
עוצרים אותי בשביל לבוא ולהגיד לי על הפודקאסט הזה? כן, כי אני זה שהיה מעניין בפודקאסט הזה. יש בן אדם שמגיש שאלות, ויש בן אדם שהוא המעניין ומביא את זה למיליון וחצי. אחי, בוא, שהשמות הכי גדולים בתעשייה לא מגרדים חצי. חצי! אז בוא, אחי, מה זה תרם לי בדיוק? תרם לי. יאללה, תסתכל על הדברים כמו שצריך, לא כמו שאומרים לך בהתחלה, כי שאתה עוד בסדר, מנסים לטף לך את האגו בשביל שתבוא, בשביל להרוויח את הדברים שלך ומנסים לנצל אותך. אחרי זה, באובייקטיביות, בתכלס אני הבאתי לפודקאסט, הפודקאסט לא הביא לי כלום. תעלה אחרי זה עוד לייב, סביר להניח. פודקאסטים הייתי עושה לפניו, בגלל זה הוא הביא אותי, לא לשכוח. מה דעתך על בן לוי שתערכת אצלו? בחור חמוד מאוד. יש לך עוד פודקאסטים מצליחים? יש לי מלא, אחי. לך תחפש רון אשר, אתה תראה כמות סרטונים שיש יותר מכל בן אדם בישראל ביוטיוב. אני לא חולם להיות אתה בחיים, כי אם הייתי עובר חצי מה שעברת, היית כבר מתאבד. קשה מאוד להגיד מה שאמרת, אבל אני מעריך אותך מאוד על זה. סבלי מן הלא עוקב אחריי, לא מכיר אותי בשום צורה ולא בקשר. שהוא משמח חיילים, מה רצה לעשות? לא נכון. הוא שלח לך סטורי שהוא משמח חיילים, נו, אתה מבין שזה הכל יחץ? ביחץ ננצח. כן, גם סבלי מן על רושם שיש לו 300,000 משתמשים רשומים, והתמונה האחרונה שלו היא 200 לייקים. אמין, סך הכל. רון חיון היה דתי פעם, הוא עדיין דתי. אני חושב שבן לוי מוכשר? לא יודע, לא מכיר אותו יותר מדי. מה שהם עושים, עושים טוב? אתה הפודקאסט של הסרטים שלך, תן לי לסיים את העבודות שירות יום חמישי הבא ואז נתחיל. אותו פוסט, את התגובה, סבלים מן הלגיב שם, עובדים, עבדים נרצעים. לא הבנתי מה זה אומר. מה אומר על תום ג'ון? מה אני נראה לך, פרחה שמחפשת כרטיס אשראי וקונה שקרים? למה ש... אין לי מה להגיד על הסמרטוט הזה. דווקא מתאים לך ללכת, אתה לא תשתעמם, סוף סוף יש הרבה לריב. לא, אחי, הם צריכים לשלם הרבה כסף שאני אגיע לשם. אם אני חוגג את הסיום, אני מסיים רק ביום חמישי הבא. אבל ביום חמישי הבא אני אחגוג ללא ספק, כן. כל אלה שקיללו, יעני, עבדים נרצעים שלך. טוב מאוד. הרי קובי מנסה להגן על המבוכה שיואב הכניס אותו בו. כי אתה יודע, בסופו של דבר, השקרים האלה שהם יחשפו, המבוכה תהיה על סבלימינל, כי הוא ינסה למכור כרטיסים. אז לא, רק אני טעיתי שאתה מסיים מהם עבודות. אני לא יודע מאיפה הבאתם שאני מסיים מהם עבודות. אתמול עשיתי לכם לייב ואמרתי לכם עוד 6 ימים. למה אתה לא אוהב את השירים הישנים שלך? לא אמרתי שאני לא אוהב, אמרתי יש שירים הישנים שלי, את אלה שאתם אוהבים, אני לא אוהב. דלי דלי, רומאו אהב ודובי גל, זה שירים שאני שונא, מזרחית זה ז'אנר שאני לא אוהב, זה הכל, יש הרבה כאלה. מי חזר? הלץ, הלץ חוזר כל הזמן. דובי גל ממש הצליח נגיד. אחר השיר, מה זה קשור שהוא ממש הצליח? רון, את שמלול, מה זה שמלול? לא, לא מכיר. באיזה עיר אתה? בני ברק. יש לך אלבום שגנזת? כן. האלבום השני, מה שעשיתי בטינק. אם טוב לי שראי לי וכל מיני דברים כאלה, לא יצא לעולם. לא מדבר עם חיות השיר אחי, הנה, לא מדבר עם חיות מהאלבום הזה. שיר הכי יפה לדעתי, תודה. אפשר הסבר על השיר ענק, זה שיר שכתבתי על הבולבול שלי, סתם. הסבר, זה חלק מ... קרא לזה מעשייה, או סוג של פרשה של הרבי נחמן מברסלב, שנקרא עבדת בת מלך. מעשה בעבדת בת מלך, משהו כזה. איך אני יכול? כפר אני בעבודות שירות יפה שלי. למה גנזתי אותו? ככה, אלבום בלי כללות, בלי זה, בלי אני, לא נהנה מזה. אלבום פוליטיקלי קורקט מסריח. גדי וי זה השיר הכי מושקע? לא.
שבור זה שיר שפשוט נוגע בכל השקר של התעשייה. רכל זלמן, זיגי, ילך צורקים. אם המפקדים מסתלבטים על זה שאני מוציא גימילים ומטפל בעצמי, הרפואה זורקת זין ומסכנת אותי אז לצאת מהצבא. שתצדיק את זה, בהרופא נתן לי גימילים כי שיקרתי לו ממש טוב והמפקדים שלי צוחקים עליי, אכן הייתי מפקד בצבא. חייל שלא רוצה להיות בצבא, שינסה להשתחרר מההתחלה. כמה חודשים לפני, מתי שהוא עוד יוצא למסיבות ועניינים שלפני גיוס וכאלה ומתלהב. לא לבזבז את הזמן הזה על ללכת ולהיות במסיבות ולנסות זיין, לטוס לחול. אתה רוצה לצאת, צא לפני. לא יצאת, אל תתלונן. תפסיק להיות כוסי, תפסיק פחד ולרצות לצאת הביתה כמו איזה נץ מסריח. מה השיר הכי מושקע שיש לך? הכי מושקע עם קדוש בכנען, אני מניח. יופי, כל הכבוד. אתה מדבר על השיר עם גדי פיינגולד? כן. אהבת את אתניקס? לא. כאילו גם לא סניתי, פשוט לא אהבתי. אתה היית חתום שם ולכמה זמן בחברה שגנזת את האלבום? הייתי חתום שם כמעט שנתיים, וזה היה ב-2018-19. מה אתה חושב על אליהו יוסיאן? השיר שיצאתי מטינק היה שקיות של זבל. כשיצאתי מאחור הזה, זה היה השיר הראשון שהוצאתי אחרי שיצאתי משם, אחרי האונס שעברתי שם על ידי חברה שלמה של גייז תל אביבים ש... מה אתה חושב על אליהו יוסיאן? אני חושב שנמאס ומצינו כבר את הבדיחות יוסף שילוח. מה דעתך על תרבות הכלום ושום דבר? זה כבר הפך לשגרה פה. כולם כלום ושום דבר. אין פה הרבה אנשים עם תוכן, אחי. יש פה הרבה אנשים שמנסים לצלם תוכן, אבל אין בתוכן שלהם תוכן. זה מטורף. אתה בקשר טוב עם בנאל? לא, שלום שלום. מה אתה חושב עליי? אני לא חושב עליך. אז המנהל הזה שהולך עם שורט ודיבר מוגזם, מי? אני לא זוכר על מה דיברת כפרה. הבנים שאתה אוהב אותם? מה? לא מכיר אף רב. אישית לא מכיר אף אחד. גל גדות לא בא בעצמה להקרנה וגם מסתבר שאף אחד לא בא. טוב. מלחמת עולם שלישית התחילה כבר מזמן. הוא גם הציל שוט בשוק, פילוח. אני מבקש. זה גם לא היה מחבל, זה היה פלח. היית במילואים? לא, אני בעבודות שירות. פעם קיבלת דוח תנועה משוטר? משוטר? לא נראה לי. צל יודע לתפעל נשק? בטח לימד אותו איזה חייל בקורס הזה שהוא עשה עכשיו. שאופיר יצא, תשימו לב שבתמונות שלו בתור השר בנונמם אפילו נשק אין לו. שימו לב שהבסיס הוא היה חייב עם נשק. תבינו עד כמה ג'ובניק הוא היה, שהוא כל היום לובש א' בבסיס יעני מבצעי. ובלי נשק חרטות. העיקר שם את כל הסיכות, זה נורא חשוב. ואמר שהוא השתחרר אחרי שנה מנונמם. כולנו ראינו את התמונת סמל ראשון שלו בנונמם. מדינה של דפרים. כן, מדינה שמחפשת להאמין לשקרים, זה איזה דבר שהוא טיל בשביל המדינה הזאת. בוקר טוב, אפרסק, מה העניינים? התפרסקת היום? איך אתה תופס את המצב בשתי ידיים? עשית לי לייק לתגובה שכתבתי, תמשיך, זה עשה לי את היום. בכיף, אחי. אצלו, כן. אמן קוראים לשיר שלך שהעלית על הסטורי אתמול. איך קוראים לשיר שלך שהעלית על הסטורי אתמול? מרגיש לי שרון, התשובה שעשיתי לחביביאן. נהייתי לין גרעיניים מלחמת עולם שלישית? כן, לא עליך, אבל. בוקר טוב, רונצ'וק, בוקר טוב. אני לא אוהב את דני קושמרו. הוא לא אוהב את דני קושמרו. לא, הוא לא. מה נעשה עם המידע הזה? אני מנסה... לא ראית שסבלים מן הלווצל הלכו לעשות הופעה לחיילים והם היחידים שידעו את המילים אף אחד לא שר ביחד איתם? כי ילדים בני 18 למה שיקירו את סבלים מן הלווצל? הם לא צריכים להופיע למילואים ניקים, לא הולכת להופיע לסדיר ניקים. זה... הם תמיד מפשלים כי הם לא חכמים.
הצל לא מבין שהסדירניקים מכירים אותו על סרטוני אחים שלי בפייסבוק, אף אחד לא מכיר את השירים שלו. מסבלים מן הלא מבין שילדים בני 18 בטח לא מכירים אותו, אפילו לא את חלום שכל גבר ואת זה. איפה זה, אתה יודע, יש אנשים שהם לא מבינים שהם גולדן אולדיז. זה הקריירה שלהם. גם אני יכולה לקנות סיכה ותחפושת של חיל האוויר, זה אומר שאני טייסת קרבית? לא, אבל את יכולה להיכנס לכיתת כוננות של בן גביר. זה יהיה כיף. אני מכיר פרחים בקנה וזהו, כן? זה של הגבעתרון. זה לא שלהם אפילו. אתמול בחדשות היה זיכרון הנרצחים מבארי וקושמרו שידר משם, והילדות עשו שלום למצלמה, לא הבינו אם נמצאות מפתיע. לא, כי לא ראינו את לירן חולצה אפורה בשומר חומות, עומד מאחורי פרשנים. עזוב אותך, מדינה מתוסרטת ו... שלי. למה אני נראה מצוברח? אני לא מצוברח, אני עייף ברמות. ברמות, לקנות תכף לאכול, סיים את הלייב, שים פה את הראש, הבאת עיקרית, שים את הראש, סיים את העבודות שירות, אז יש לי סופש בכיף. למה סיוון לא איתם בייחוד? כי אין להם כסף לשלם לה. הם ניסו לעבוד עליה בעיניים ולשלם לה 5,000 שקל כמו שילמו לאיציק שמלי בהופעה במנורה. אבל איציק פרייר הם לא. ואיציק נגזר עליו להופיע בגרוש וחצי. אבל יש להם קבוצת וואטסאפ שהם מלכלכים שם על... הם בלי קובי ויואב, משהו מטורף. כמה הם לא מודעים לעצמם, הטיפשים האלה, זה מדהים. סיוון דווקא להם כמו שצריך מחיר, ועידו מינקובסקי המנהל שלה הוציא מהם סכום סכום כמו שצריך. בוקר טוב, בוקר טוב, לא הם גם ידרדרו, ירחם השם, מתגעגע לתקופה של הרולאפ, תכלס. מה קורה, רון, איך אתה, ברוך השם, אמנת משכל של הדור הזה שווה לרצפה, מתחת לרצפה, אפילו לא הרובה שסותם את המרצפות. דור של אנשים טיפשים לחלוטין, באמת טיפשים מטומטמים, זה... הם שילמו לה? ברור ששילמו לה. היא נראה לי היחידה מכל ההופעה הזאת שלקחה כסף. כי הבנתי שקובי עוד לא משך את הכסף כי הוא מנסה להתחמק מהמס, הוא לא רוצה לשלם כל כך הרבה כסף מס, והוא לקח עוד 70% או 60%, החלוקה היא 60-40, תבינו כמה יואב פח, יעני, לא לקח את הכסף שלו. יואב לא הבין, הוא ממש מטומטם, הוא לא הבין שקובי בלעדיו לא יכל להרים את המופע הזה. יואב בלעדיו לא שווה כלום, אבל לפחות קובי בלי יצא לא יכול להרים את המופע קאמבק הזה בכלל, בטח לא למכור כרטיסים. עכשיו... בכל המופעים סך הכל, יואב עשה במופע הראשון, כמה אמרו לי, נשאר עם איזה 90,000. 90,000 משני המופעים, סליחה, שני המופעים 90,000, 97,000, זה היה החלק שלו שאחרי הוצאות. למה? טיפשים האלה. כל ההופעה עלתה באזור ה-2,100,000, משהו כזה. הרווח היה 2.5 מיליון. זה מה אני יודע, זה הרווח שהרוויחו על המקום. זאת אומרת, כרגע 400,000 נשאר רווח. למה 2.5? 2.100 על כל ההפקה העניינים. 2.5 על ה... כאילו, זה הרווח, 400,000 נשאר. תחלקו 400,000 שקובי 60%, זה אומר שהוא מקבל איזה 250,000 שקל. בסדר? מתוך 400. בסדר? 250,000 שקל נשאר לקובי. הוא יכול, הוא מוציא חשבונית וזה. כמה אתה מפסיד על החשבונית? בוא נגיד, הוא היה עושה רק איזה 160,000 שקל. אחרי שמס הכנסה היה מוריד לו, אם לא פחות, סבבה, אז הוא מנסה בינתיים להתחמק מזה. הצד השני, יואב, ה-90,000 שנשאר לו, 90,000+, הרי הוא צריך להוציא חשבוניות, צריך להוציא זה, עניינים, בלגנים, אז, וכל השאר זה יש לכם לסיוון בענם, יש לכם זה, כל אחד מתק מקבל את מה שנשאר, היא קיבלה איזה 20, איזה זה. מה-97,000 שלו, יש לו כונס נכסים רשמי, שלוקח לו לפחות מחצית מהסכום, והוא גם בטח לא מדווח על הסכום כדי שלא יקחו לו מחצית מ-97 או משהו כזה, כדי שלא יקחו לו 43,000 שקל, ואז הוא נשאר עם 43,000. אבל אל תשכחו שצריך להוציא חשבונית. אתה מוציא חשבונית בהתחלה על 97,000, יורד לך 47% מס, נשארת עם כמה? 60,000 שקל. מתוך ה-60 אתה צריך לתת חצי לכנר,
כי רק אז, רק אחרי שנתת למס הכנסה, הוא בא לפני כונס נכסים, רק אז אתה יכול לתת לכנר. ואז מה אתה נותן לכנר? חצי מ-60,000. כמה זה? 30,000. וגם את ה-30,000 האלה הוא לא הוציא, כי הוא לא רוצה שהכנר ייקח את הכסף. קיצר, הבן אדם בלופ אחו שילינג, ועדיין עושה לכם סרטונים וזה, אתם מבינים כמה זמן יש לו להתעסק בעל לכיתת כוננות? יש לו כל מיני עבריינים וארסים, קבלנים כאלה, מאפנים, 12 שניות לימוד ששמים לו כסף. כל פעם איזה כמה מאות, כמה אלפים שיסגור את החודש. זה בדיחה, אתם לא מבינים כאילו. הוא כלוב, הוא כל החיים שלו יהיה בידיים של סבלים מנהל, הוא לא יכול לצאת גם מתהפך העולם. לא, בסוף בוטל הסשן, אני לא בגדרה, הייתי אמור להיות בגדרה בסשן, אבל בוטל. בוטלאז', אתה יודע את כל הפרטים עד לעומק, אני רואה, אני יודע הכל אחי. הכל אני יודע. אני יודע גם למי הם פנו בשביל שנסו לשחרר להם את הכסף, אני יודע הכל. הכל. הוא יכול לעשות פוזה מפה עד למחר, זה עובד רק על טיפשים. כל כך מטומטם שמופיע בחינם, אולי הוא גם משלם בכלל לקהל. לא, הוא לא משלם לקהל, אחי. אבל הוא נשאר עם 30,000 שקל, והוא גם לא יכול להוציא אותו, כי הוא לא רוצה להוציא את הכסף, שהכנר לא ייקח לו מחצית. אין מה לעשות, כפר. אתה רוצה לברר, תברר, זאת האמת, נשמה. אין מה לעשות. על בית הסולטן הוא עשה, החלק שלו היה איזה 16,000, 17,000, משהו כזה. לא, זה על קיסריה, על בית הסולטן, 9,000 נשאר לו. הם לא מילאו שם אפילו, וגם את זה הוא לא יכול לקחת. סך הכל, כל הרווחים שלו מכל הטור הזה, מתחת ל-100,000 שקל, והוא לא יכול להוציא אותם אפילו. תראה איזה מביך זה. כמה קובי הרוויח? קובי תמיד דואג לתחת שלו. הוא מתעסק אם הוא רוצה לשלם למס הכנסה או לא. בטח ניסה להוציא את זה הוצאה מוכרת או משהו. 2 מיליון מנורה זה יקר, אח שלי. זה לא עולה 2 מיליון, פשוט קובי רצה... מופע גרנדיוזי, אז הוא השקיע בתפאורה, בהפקה, בעניינים, וזה היה 2 מופעים. יוצא לך, מנורה עולה לך כמה? 500,000 שקל לזכור את המקום, לפני כל התפאורה ועניינים. אז אם ב2 מופעים כל ההכנסות היו 2.5 מיליון, וכל ההוצאות היה 2,100, אתה טיפש. למה לפתוח מנורה? נטו בשביל לבוא ולהגיד, עשיתי מנורה. מעלים מס, שיהיה להם לבריאות. זה עניין שלהם, עדיין לא אלימו, אבל הם מנסים למצוא פתרון, איך לא לשלם למס הכנסה, ככה זה פרסים. מי שמכיר את החבר, אני מכיר רק את התקווה והפינלי, לא, אתה מכיר 2 יותר מדי. איך אצלנו מקבל כסף שהוא פושט רגל? מה זה איך? גם שאתה פושט, גם אני הייתי פושט רגל. שאתה פושט רגל, אתה עדיין יכול להתפרנס, כי לוקחים לך אחוז מסוים מכל רווח שלך, או מרווח מתחום מסוים. אז אני לדוגמה, הסיכום שלי עם הכנר היה לתת לו כל מה שקשור למוזיקה, תמלוגים, עניינים בלגנים, 50-50. עד שאני סוגר את ההפטר שלי, שההפטר שלי היה 75,000 שקל. זה הכל. אז כאילו, הוא, אני לא יודע מה הסדר שלו, החוב שלו ה7.5 מיליון המצטבר, ורק 5.5 מיליון לעיריית תל אביב. אז מצחיק שהוא רושם בפוסט שלו, אפילו דוח חנייה אין לי. 5.5 מיליון יש לך חובות לעיריית תל אביב, רק על חנייה שהיית מעמיד את המרצדס, המסריחה שלך, ועוד כל מיני רכבים שהיו לך על הכביש, הוא המעמיד, לא? חוסם, היה עושה סם זין על אמאות עם עגלות תינוק, הכל, אתם לא מבינים איזה איש נהלך הוא היה בהתחלה. על מה החובות? על הכל, הוא היה שם זין, הוא היה חושב שבגלל שהוא מפורסם הוא יכול לשים זין על לשלם כנסות. כנסות וחופת לא זוכר. בן אדם שצריך לשמר שקר, אז לוקח הלוואה על הלוואה על הלוואה על הלוואה על הלוואה, מכניס את עצמו ללופ, הם היו בתקופות קשות מתי שהוא נכנס לחובות האלה, כי אף אחד לא התעניין בטקט. מ-2006 עד היום, כמעט 20 שנה וכלב לא מתעניין בהם. קיצר, סוף מעשה במחשבה תחילה? לא, אל תהיה טמבל. זה יותר פשוט מסוף מעשה במחשבה תחילה. פשוט תפסיק להיות אידיוט. הרבה יותר פשוט. אל תחיה בפוזה ודאון. אם את המעמד שלך קיבלת על פוזה ודאווין, תדע שאם אתה תאבד את הפוזה ודאווין, אין לך מעמד יותר. אתמול ראיתי WWF 2000, עלילת, יריבות, בנדרוק, לא וינס מקמן. למה אתה לא עושה לייבים בטיקטוק? נשמע כאילו הייתם BFF, מאיפה כל המידע? לא, לא היינו BFF, הוא היה מנהל שלנו באידיוטים. אבל לא, לא BFF. פשוט יודע עליו הרבה. כל בן אדם שבסופו של דבר יעבור את הגבול ואני ארצה לפגוע בו, אני יודע עליו את כל הדברים שהוא לא רוצה. רון שאתם רוצים שידע עליכם משהו. באמת אני אומר לכם את זה. מה יש לסבלימינל והצל מתחת לכובע? לקובי אין כלום.
הוא מקריח כבר יותר מעשור, ממש קרח קרח, זה לא מקריח אפילו, זה קרח, לא צומח כלום, תראו אפילו בעטיפה של היצירה שלי, הוא צייר עם טוש מוהוק, אין לו זה, אין לו שיער כבר, כולו מדלל, תראו אותו גם במנייק, פה אין כלום, כאילו, אשכרה עושים לו מילוי עם אבקת שיער, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. צל שברו לו פעם בקבוק על הראש, יש לו כמה פנסים חוארים, ויש לו את המבנה גולגולת הכי מכוער שתראו בחיים שלכם בערך. מה הפואנטה של לחיות ככה, ממליץ לו ללכת לפסיכולוג? זה לא משנה, שאתה בלופ 50 שנה, אתה חי באותה צורה, אתה לא יודע משהו אחר. זה לא משהו מעניין יותר מדי. עם טוש, באמת עם טוש, אחי. לך תסתכל, תרשום היצירה שלי בגוגל עכשיו, תגיד לי אם זה שיער אמיתי או פוטושופ של 2007, 8, לא יודע מתי האלבום המאפן הזה. לך תראה את הפוטושופ, נוראי. עשה פוזה ודאווין בפייסבוק, נו שיעשה פוזה ודאווין בפייסבוק, זה עובד על כל האלה של הביטוח לאומי שעוקבים אחריו. הרי שים לב, אם אתה תיכנס, אם אתה תראה הקבלה בין העוקבים. אתה תראה שלפחות 80% מהעוקבים של אלוף המזרונים עוקבים אחרי הצל. ואם היה דף לביטוח לאומי, הם בטח גם עוקבים אחרי ביטוח לאומי. יאללה חבר'ה, דקה 50. היה נחמד, נחמד.